את הבוקר. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. דירה מהזורים בזמנו, והיינו מאוד מרוצים, גם מהשכנים, גם מהבנייה, גם מהאוכלוסייה. היה חשוב לנו באמת שתהיה לנו סביבה איכותית, סביבה צעירה, שיהיה לנו איפה להתפתח. עכשיו נעשה סיור קצת בבית, כדי שתראו את הדירה היפה שלנו. זה המטבח שלנו, זה הסלון, זה החדר של אלה בנועה. שלום! באמת רוצה שנשחק אחר הצהריים? אני אהיה. נכון, ומי עוד? אלה. נכון מאוד, ואיפה כולם גרות? כן, רק בונו. שחר, את אוהבת לגור פה? כן. באזור שלנו יש גנים, יש בתי ספר, יש קניון. הספרייה העירונית. הכל מאוד קרוב לי כאן, ונוח ונגיש. אנחנו מאוד אוהבות את השכונה, יש לנו איפה לטייל. הכרנו כאן בפרויקט משפחות צעירות ומקסימות. כולם מכירים את כולם, כולם ביחד בגנים, בבתי ספר. היה לנו מפגש משותף של שני הבניינים, של נחל שר. הכרנו את הדיירים, מנסים ליצור פעילויות יחד, מתגייסים, מתנדבים. משהו שאנחנו מאוד רוצים, אני חושבת שזה הווי חברתי שהוא מאוד מאוד כיף. בסך הכל החבר'ה פה, השכנים כאן, זה אנשים שהם צעירים. זה גן השעשועים של השכונה. הנה כל השכנים, עם הילדים. מעניינים, אנחנו עושים היום סרט על השכונה. מה מיוחד בשכונה? שכונה מדהימה, תראו כמה כיף. זה סוג של אנשים שמגיע לפה, אנחנו מתמגנטים אחד לשני. המקום עבור בינינו בשכונה זה פארק הגדול. כל המדשאות, השבילים שאפשר ככה לטייל עם הבימבה ועם האופניים. תמרי, כיף לך בבית החדש? מרגישים שגרים כאן קטנטנים. מרגישים שחיים כאן אנשים.